פשוט הרבנים, פשוט מוריי ורבותיי, פשוט קהל קדוש. אנחנו נמצאים כאן במירון, וכתוב על רבי שמעון, שהיה לוחם גדול למען עם ישראל, כאמור בפיוט וחרב, הוצאת מתערה, שלפת נגד צורריך. כך כתוב על רבי שמעון. מרעיש הארץ, מרגיז ממלכות. הוא נלחם למען עם ישראל. בדרכו שלו, בדרך של תורה, בדרך של קדושה. כי יש לו בהחלט תפקיד, בלעדי התפקיד הרוחני שלו, שום תפקיד מעשי לא יכול להיות. כי חייל נלחם, אם הוא יודע למה הוא נלחם. אם הוא לא יודע למה הוא נלחם, אז אולי הוא לא צודק, אולי הערבים צודקים, אולי הרומאים צודקים, אולי באמת יותר טוב להיות רומאי, למה להיות יהודי בכלל? רומא ממלכה עולמית. רומא ממלכה, בונה גשרים, בונה זה, בונה מרחצאות, בונה שווקים. למה לא רומא? מה יש? רומא בסדר. מי הרומאי? ברומא, תנהג כרומאי. צריך אחד כמו רבי שמעון, שיבוא ויגיד, מה זה? אלילות? מי? אנחנו רוצים עולם של אלילות, של, של טיפשות, של, של רשעות ואכזריות, של ניצול. אני רוצה לומר לכם, אחיי ורעיי, תלמידי הישיבה, אחד המקומות שבהם הבנתי יותר מכל דבר אחר, מה החשיבות של צה"ל, מה החשיבות של מדינת ישראל, מה החשיבות של המדים שאתם לובשים, חלק מכם, ומה החשיבות של הישיבה. זה כשקראתי ספר מפורסם וידוע, שאתם ודאי מכירים אותו, נקרא תולדות מלחמת היהודים ברומאים. כתב אותו גם כן איש מפורסם בעיניי לגנאי, יוסף בן מתתיהו. הוא היה לא רחוק מפה מפקד בגוש חלב, מפקד של היהודים בגוש חלב. וכשהרומאים כבשו את הארץ, וגם את גוש חלב, אז הוא החליף צד. במקום להישאר יהודי נאמן לעמו ולמורשתו, הוא החליט להיות נאמן לטיטוס ולאספסיאנוס. זה דבר מאוד מגעיל, מאוד, אבל הוא מהמקום הנוח הזה, הוא כתב ספר שבו הוא מתאר את מה שעבר במלחמה בין יהודים לרומאים. אז הוא מתאר איזה אירוע אחד שהוא מאוד משמעותי, שאני אף פעם לא חשבתי עליו, וגם אתם בטח לא חשבתם עליו, כי זה רחוק ממני ומכם. על מנהג שהיה לרומאים, לצלוב בן אדם. מה זה לצלוב בן אדם? איך זה מתרחש בפועל? סליחה על התיאור הפלסטי, אבל זה חשוב להבין. לוקחים בן אדם, כן? ובמסמרים מחברים אותו לעץ, זאת אומרת, העצמות שלו כמובן, כן? תוקעים מסמר בעצם ובעץ, ומשאירים אותו על העץ ככה. חי, פצוע, קשה, כואב, מדמם. זהו. לוקח לו כמה ימים ככה, עד שהוא מת, כן? בייסורים מטורפים. אפשר בכלל לתאר את הייסורים האלה, כן? לא שזה לא יותר קל להרוג בן אדם, מאשר לצלוב אותו, כן? לצלוב זה חתיכת סיפור, אתה צריך עץ, צריך לתקוע אותו באדמה, צריך זה, צריך... אבל הרומאים היו מתאמצים. בשביל מה מתאמצים? כדי שאם כבר יהודי ימות, לפחות שימות בייסורים רציניים. אין ייסורים יותר גדולים מהייסורים האלה. אדם, כמה ימים, בכאבי תופת, מדמם לעזרה, אף אחד לא יכול לעזור לו, עד שהוא נופח את נשמתו. זה לא יאומן הדבר הזה. אומר, מספר הספר מתתיהו, לא היה עצים בכל הגליל שלא היו צלובים עליהם יהודים. ויש פה הרבה עצים בגליל. לא היה עץ בלי יהודי צלוב עליו.
וזה המוות הקל שהרומאים היו נותנים ליהודים, מאפשרים ליהודים למות. זה היה המוות הקל. בירושלים אותו דבר, כשהרומאים הגיעו לירושלים, זה מה שהיה בירושלים. לא היה עצים סביב ירושלים, שלא היה יהודי צלוב עליהם. זה מה שקורה כשאין לך צבא יהודי. וכשהרומאים הם שולטים, אז זה מה שקורה. וכאשר כבשו כבר את ירושלים, אז מה כבר קרה בירושלים? אז חוץ ממה שצלבו, את כל הבנות לקחו להיות פרוצות של הצבא הרומאי. כן? ואת הבחורים שנשארו חיים, אז לקחו אותם להיות גלדיאטורים בקרקסים. זה נטרף על ידי אריה, זה נטרף על ידי תני, זה נטרף על ידי שורפים אותו באש. זה משעשע את הרומאים, הרומאים מחפשים שעשועים. מה יותר משעשע, משל לראות בן אדם רץ בפחד מפני זה, אריה שטורף אותו בסוף. משעשע, מלילות שאין לך, אתה לוקח בן אדם עם ספוגים של צמר, אתם מכירים את זה, נכון? כדי שלא ימות מהר, שיהיה קצת משעשע. יש כאלה שכמו רבי עקיבא, חותכים אותם חתיכות, חתיכות. חתיכות, חתיכות, לאט לאט. עד שהבן אדם אומר, מת, אבל לאט לאט, לא, למה מהר? תן ליהנות. זה התרבות הרומאית, זה מה שקורה שאין לך מדינה יהודית. וכשיהודים באמת היו מקומות בארץ שהאמינו לרומאים, האמינו לרומאים, כשהרומאים הבטיחו להם, אנחנו באין צדק של הקיסר, מבטיחים לכם, תנסו איתנו שלום, הכל יהיה בסדר. היהודים הבטיחו, הקיסר מבטיח, הקיסר מבטיח, יש מצב שהוא יפר את דברו? לא, חס ושלום, אבל הקיסר באמת הבטיח וחתמו הסכם היהודים, אבל כשהם מגיעים והם רואים שהעיר חזקה מדי, אז שרי הצבא אומרים לו, הקיסר, אנחנו מצטערים, אתה חתמת, אבל אנחנו מפרים את דבריך. מחריבים את חומות העיר, הורגים את כל המבוגרים, כל הנשים לפריצות, וכל הצעירים לעבדות או לקרקסים. זה היה הן צדק הרומאי. ומאז ועד השואה, לא השתנה המצב הרבה. כל פרא אדם שהיה פריץ באיזה מקום, אפשר לעצמו להשתולל על היהודים כמו שבא לו. בין אם זה מדינות ערב, ובין אם זה מדינות אירופה. כשמלך ספרד רוצה להתחתן עם אישה, היא אומרת לו, אני אין בעיה, התחתן איתך, בתנאי שאתה מגרש כל היהודים מספרד. אז הוא מגרש כל היהודים מספרד. ושליש מהם מתרפים בדרך. והרכוש של כולם הופך להיות הפקר. זה מה שקורה לשאול לך המדינה. שהגרמנים טובחים 6 מיליון, אתם יודעים 6 מיליון יהודים? זה מה שיש שם מספר יהודים במדינה. כאילו, השמידו את מדינת ישראל חשולם כמו שהיא היום. זה מה שהם עשו. ובאכזריות שאין כדוגמתה. 30,000 יהודים ביום. כמה יהודים? ב-71 שנות מדינת ישראל, בכל הפיגועים, בכל הפיגועים, בכל המלחמות, 23,000 משהו כזה, באושוויץ ביום אחד 30,000. זה מה שקורה כשאין לך מדינה. כשאין לך צבא. כשהצבא הכי גרוע היהודי, עם בן גוריון שגוזר פאות, הוא פי אלף יותר טוב מכל שלטון גוי אחר. בין אם זה בריטי, ובין אם זה טורקי, ובין אם זה... כל שכן אם זה גרמני או ערבי.
שנבין עם מי יש לנו עסק. שלפעמים לא מבינים את הסיפור הזה. מה היה בתימן? שחטפו יהודים, ילדים, ילדים, והכריחו את המבוגרים לנקות את הביוב של צנעא. ומה היה ברוסיה? שחטפו ילדים לצבא הרוסי. ומה היה באוקראינה? פרעות בלי סוף. ומה היה בעיראק? פרהוד. ומה היה במרוקו? ואיפה לא? בפורטוגל, מה היה בסדר? איפה היה בסדר? באנגליה לא היה בסדר? בצרפת לא היה בסדר? איפה היה בסדר? איפה היה בסדר? באפגניסטן? במשהד? שיחיחו יודעים את אסלם? ומשלט אסלם הרגו אותו? איפה? איפה היה בסדר? אנחנו אפילו לא מבינים איזה אסון זה הייתה הגלות. לא מדבר על השואה, שזה טירוף. תחשבו על כמו שלא הייתה השואה, ברוסיה. לא הייתה השואה. ומה היה? תחת סטלין? דיקקנו דבש? בקושי אכלנו קוצים. ומי שפתח ספר ללמוד איזה דף גמרא, היה מוצא את עצמו בסיביר, במינוס 40 מעלות, בלי דובון. בלי דובון, בלי שמיכה, בלי מזגן, בלי תנור, בלי כלום. הוא נראה, תחיה שם יותר מחודש, בלי למות. זה מה שקורה כשהיה לך שלטון יהודי. כשאנחנו מבינים איזה מהפך, זה גמרא אומרת, אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שיעבוד מלכויות בלבד. ההבדל המשמעותי שיש בין ימינו לבין ימי הגלות, זה שיעבוד מלכויות. אם משתעבדים בך, או אתה משתעבד באחרים. יש דבר פלא, על פי מה שאמרתי לכם, דבר פלא, אפשר להבין אותו. כשהרמב״ם מסביר למה יש נס חנוכה, אז הוא מתאר ואומר שמתתיהו בניו ניצחו את המלכות יוון ושלטו יותר מ-200 שנה. כל מי שעושה חשבון רואה שהרמב״ם מחשיב בחזרה מלכות לישראל גם את מלכות הורדוס. הורדוס? הורדוס הרי היה אכזר שבאכזרים. איך אתה מחשיב אותו לכם? על זה עושים חגיגה, על מלכות הורדוס? קושיה גדולה. והתשובה היא, שאם אתה משווה את מה שהורדוס עשה, למה שעשו הרומאים, אז זה באמת היה נס. אם אתה משווה את מה שעשה הורדוס, למה שעשו היוונים, אתם יודעים מה שעשו היוונים. הגמרא אומרת, תקנה, גזרה, כל קלה שמתחתנת, נבעלת להגמון תחילה. להגמון ראש העיר נאמר, כן? ראש העיר, זה הזכות שלו. כל קלה, זה לחופתה, צריכה להיאנס על ידו. כל קלה, נו, איך מתחתנים ככה, תגידו לי? איך נראה הבית אחר כך? ואם לראש העיר הנחמד הזה בא לו עוד פעם... חודש אחר כך, מישהו יגיד לו לא? מישהו יכול להגיד לו לא? ככה הם חיו, תחת היוונים. וזה בטח דוגמית לצורת ההתנהלות. זה מה שקורה כשאין לנו מדינה. זה מה שקורה שאין מי שמוכן להילחם למען חירות עם ישראל. אז ככה פרעו וככה כל אויבינו ושונאינו, מאז ומקדם. כשאנחנו פה, זה לא שהכל זהב. יש עוד הרבה מה לתקן. אבל קודם כל זה לא קורה הדברים האלה. לא קורה. לא קורה. זה לא, הדברים האלה שתיארתי לא קורים.
יש מלחמות. יש לנו ביקורת על צהל, איך הוא מגיב מול עזה. ברוך השם שזו הביקורת שלנו. שצהל יכול למחוץ את עזה בשעה, ומוחץ אותה בכמה שנים. שיותר מדי רחמנות יש לצהל על, על, על עזתים. לא חלס מספיק, כמה אפשר לרחם על ערורים כאלה? אבל אשרנו מתום חלקנו שזו הבעיה שלנו. מתמודדים אם אנחנו צריכים להפעיל את כל הכוח שלנו, רק 5% מהכוח שלנו. זו השאלה. על זה הוויכוח נטוש בין, בינינו לבין צהל. למה אתה צהל לא מפעיל את כוחך? את כוחך? למה אתה לא מרסק את הנבלות האלה שבעזה? למה אתה נותן להם לירות? למה אתה מספק להם כסף? למה אתה נותן להם דלק? למה אתה נותן להם חשמל? אתם מבינים מה אנחנו מתעסקים היום? בהפעלות האלה. במה התעסקו לפני 80 שנה? באיזה ילד למסור אותו לצבא הרוסי? באיזה ילד ייתן למלכות התימנית שתאסלם אותו? את ראובן או את שמעון? זו הייתה השאלה. כשהייתה גזרה בבודפסט, שכל הנערות הצעירות ילכו לשעשע את החיילים של הגרמנים, ואבוי למי שלא תשלח את הבת שלה. תראו לעצמכם, אז מה קורה לאמהות? מה קורה לאבות? עם תואבות כאלה, מה תעשה? לא תסכים? יתלו אותך על עץ גבוה, בלי שום סנטימנטים, בלי משפט, עם משפט, זה בכלל לא משנה. זה החוק, אתה רוצה, תעשה, לא רוצה, לך לזרוק אותך ל... זה המציאות שאיתה חיו. עם זה חיינו 1900 שנה, וברוך השם, תודה להשם יתברך, שהיום אנחנו לא צריכים אפילו לדון בכל זה, אבל צריך לזכור, זה מה שהיה במצרים. אתה כל לילה בליל הסדר, אוכל גם חלק מהמרור שתבין מה זה גלות, ואל תגיד, בוא נחזור למצרים, בוא נחזור לגרמניה, אח המילקי של גרמניה. שתבין שאתה חי פה בגן עדן פלוס פלוס. אבל שיום רגע, אבל מה זה, זה... גרמניה זה הפעם אחת בהיסטוריה. ככה חשבו היהודים בגרמניה לפני שהייתה השואה. לפני שהייתה השואה, הכל היה כתוב על כל הקירות. אבל הם לא ראו, כי לא רצו לראות. מי שהיה חכם, ברח. אבל אנשים חכמים אחרים, גם חכמים, לא. יודעים חכמים, יודעים חכמים בכל מקום. יודעים חכמים אחרים, לא ברחו. כי לא האמינו שיש רוע כזה בעולם. אבל את הרוע הזה אנחנו מכירים. ראינו אותו אצל דאעש. איך אמר לי פעם, אברהם סיני, גר, מוסלמי. אמר לי, מה אתה חושב? שהאכזריות של דאעש זה מוגבל רק בין דאעש לבין הסורים? לא, אבל לא. אם זה מה שהם עושים לאחים שלהם בסוריה, לו היה להם אפשרות, היו עושים את זה בישראל, רק יותר גרוע. רק יותר גרוע. וזה שהם לא עושים את זה, כי ברוך השם יש לנו מדינה, יש לנו צבא, יש לנו מסירות נפש, יש לנו חיילים. וגם אם מדובר בשקמיסט, שבסך הכל מוכר מצופים בשקם, הוא חלק ממי שמגן על עם ישראל. הוא חלק ממי שמטיל אימה ופחד על אויבינו. הוא חלק. הוא חלק מזה שעם ישראל מוגן. לא שאני מציע לכם את שקמיסטים. אבל אפילו. כל שכן וכל שכן אם הוא לוחם. כל שכן וכל שכן אם הוא תומך לחימה.
אבל צריך לזכור שכל זה בסוף בנוי על דבר אחד חשוב, והוא הרוחניות. כי אם אין לך על מה להילחם, אתה בסוף לא יכול להילחם. לכן הרומאים הבינו שהאויב מספר אחד שלהם מי זה? רשב"י. רשב"י, כי אם יש לך את רשב"י, יש לוחמים שמוכנים להילחם. יש לך את רבי עקיבא, יש לוחמים שמוכנים להילחם. יש לך את רבי מאיר, יש מי שמוכן להילחם. יש לך בשביל מה להילחם. אין לך בשביל מה להילחם, הכל מתפרק. הכל מתפרק. אין צבא, אין חיילים, אין פקודות, אין מוטיבציה, הכל נמרח ונסחב. בשביל זה צריך בית מדרש. בית מדרש שמסביר מה אנחנו, מה חיינו, מה חסדנו, מה צדקותנו. אני רוצה לומר לכם איזה דבר חשוב. כמה פעמים שאלתי את הרב אליהו, עליו השלום, שאלה שמאוד נפוצה. האם אפשר לנסוע למסעות לפולין, לראות את מוחות ההשמדה? והוא אמר, מה זה טוב? מה קורה במחנות האלה? ברשותכם, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מי שמגיע למחנות האלה, מבין שיהודי זה לא גוי. כשהוא לא רואה את המחנות, אז הוא אומר מה ההבדל בין יהודי לבין גוי, אל תהיה גזען, זה אותו דבר כולם. אתה, מה ההבדל? כולם יש עיניים, אוזניים, שיניים, שער, הכל זה דבר. מה ההבדל? אבל כשיהודי הולך לראות את המחנות ואת ההשמדה, הוא מבין טוב טוב שיהודי זה לא גוי. יהודי זה לא גוי. אבל הוא מבין את זה על דרך השלילה. וצריך להבין את זה, אומר הרב, לא על דרך השלילה, אלא על דרך החיוב. חיוב. למה יהודי הוא לא גוי? כי הוא לא מקים את אושוויץ, בגלל זה הוא לא גוי. כי הוא לא מתנהג כמו הגרמנים, בגלל זה הוא לא גוי. אבוי לייחודיות הזאת שאני לא כמו הנאצים. זו הייחודיות שלי. מה הייחודיות שלנו? מה נראה לכם? אה? אחד אחד, מה? יש לנו ארץ משלנו. גם הגרמנים יש ארץ משלהם. אנחנו, במה זה מתבטא, אנחנו העם הנבחר? דברים, מה? דברים, גומלי חסדים, ביישנים. גומלי חסדים, עידות טובות אתה אומר. רחמנים, ביישנים. לא, אני בעד, לא נגד. תפקיד שלנו, תקן את העולם. תקן את העולם? זה סיסמה או זה אמיתי? לא, אמיתי. איך? התחלות שלך. אתה אמרת. איך, לא, שנייה. להיות אור לגויים. איך נהיים אור לגויים? יש איזה כפתור שמדליקים את האור? איך, דבר עברית. מה? הפוך מהם זה מילה סיסמה. תגדיר, תפרק. במה הפוך? ללמד מוסר אמיתי. מוסר אמיתי, למשל, דוגמה. אני בעד, אני מסכים, מה? תנו לנו. אז עושים לנו... זה נקרא מוסרי, מה שקורה שם? מה שאנחנו עושים להם זה כן. זה מוסריות יתר. זה לרחם על החזרים. אבל אחיי ורעיי, כמו שאמרתם, תפקידנו להביא לעולם ערכים, צדק, יושר. תספר לכם שני סיפורים. אחד מנשיא ארצות הברית, ואחד מסגן הנשיא. לפני שנה בערך היה פה סגן הנשיא. מייק פנס, עמד לבמת הכנסת ודיבר שעה, בערך. דיבר, היה מרתק לשמוע אותו. אומנם באנגלית, אבל יש תרגום. כן, והוא אמר שמה, במעמד, אומר, תקשיבו, זה שהאומה האמריקאית מצליחה, זה בגלל סיבה אחת, שאנחנו בנינו את האומה שלנו על הערכים של העם היהודי.
לקחנו את הערכים שלכם ואימצנו אותם. ולכן אנחנו אומה מנצחת. ואם אתם תמשיכו להפיץ את הערכים שלכם בעולם, אז אנחנו נמשיך להצליח. ואם אתם תפסיקו, אז אנחנו נפסיק להצליח. אז באמת יש כמה ערכים יהודיים שהם ימצאו. אגב, בשונה מאירופה, שלא ימצא. והנשיא, לפני פסח, הוציא ואמר, גם כן, חזר אותם מילים, אנחנו בנויים על הערכים שלכם. הוא באמת אומר, זה לא חידוש. כבר אמרו את זה נשיאים לפניי. נשיאים אמריקאים אמרו, אנחנו בנויים על הערכים של התנ"ך. אלה הערכים שמדריכים אותנו, של נביאי ישראל. איתם אנחנו הולכים. נלמד אותם, נשנן אותם, נחזק אותם. כי יש לנו ערכים ללמוד. סיפר לי הרב יצחק יוסף שפעם היה ברוסיה, ופוטין הזמין אותו. אז פוטין שואל אותו את הרב הראשי, אומר, תגיד לי, הרב, למה עם ישראל הוא העם הכי חכם בעולם? אז הוא אומר לו, פוטין, אומר לו, זה בגלל התורה שלכם. אומרים לך, שני הנשיאים המרכזיים בעולם, אומרים לך, אנחנו יודעים מאיפה זה בא. יודעים מאיפה זה בא. מבית המדרש, מרש"י, מתוספות, מרשב"א, מר"ן, מריטב"א, מרשב"א, מכולם. בשולחן ערוך, בית יוסף, מהאריז"ל, מהזוהר, משם זה מגיע, מבית המדרש. יש לנו שליחות, את הדיבור הזה, קודם כל ללמוד, אנחנו נלמד. שנהיה אנחנו אנשי אמת, אנשי חסדים, שנהיה גיבורים. כמו המידות של ספירת העומר, חסד, נהיה בעלי חסדים. לא קמצנים. לא עין צרה. לא דיבור רע. הכל שפע, לתת. לחייך, לחזק, להאיר פנים. זו מידה אחת אלוקית שאנחנו צריכים לחזק אותה. וגבורה, בטח. אנחנו צריכים להיות גיבורים. גיבורים. גיבורים זה לקום בבוקר בזמן. וגיבורים זה גם כן לא להסתכל, כשלא צריך להסתכל. ולא לאכול, כשלא צריך לאכול. אין הכשר, אל תאכל, תרעב, תתגבר. מקום לא צנוע, אתה יוצא, אתה מתגבר. אישה לא צנועה, אתה לא מסתכל, אתה מוריד את העיניים. קשה, קשה, אתה מתגבר. אתה מתגבר, אתה יכול ללמד גבורה. אתה לא מתגבר, איך תלמד מה שאתה לא, מה שאתה לא. זה מידות אלוקיות שאנחנו צריכים ללמוד אותן, במיוחד בימי ספירת העומר. תפארת. להיות אדם, ישראל אשר בך התפאר. רואים אותך, אומרים, וואו, איזה בן אדם, איזה בן אדם, חבל שאני לא ככה, הלוואי הבן שלי יהיה ככה. זה קידוש השם, להיות תפארת, שכל אחד פה יהיה תפארת. אתמול היינו תפארת שבתפארת, היום, היום, נצח שבה תפארת, תהיה תמיד תפארת. לא כשאתה עובד מדרש את התפארת, זה ברחוב אתה מרשה לעצמך להתנהג כמו שבא לך, אלא כל היום אתה תפארת, נצח שבה תפארת. אלה מידות שאנחנו צריכים לרכוש לעצמנו, כי הן מידות אלוקיות שהן בתוכנו. יש מידות, ואני צריך אדם בעבודה
לא פשוטה לרכוש את המידות האלה. ואחרי שהוא רוכש את המידות, אז הוא יכול גם כן ללמד אחרים. כן, להיות אור לגויים, אנחנו לא מתביישים באמירה הזאת. אנחנו צריכים להיות אור לגויים. אבל האור הזה, אם זה אור שלי, איך זה יכול להיות אור לכל העולם? אם זה אור שלי, אני יכול להעיר לכל העולם. אבל אם זה אור של הקדוש ברוך הוא, אז זה יכול להעיר לכל העולם. והאור של הקדוש ברוך הוא מאיר עלינו. שכך אומר הפסוק, כי הנה החושך יחסה ארץ, והרפל לאומים, ועלייך יזרח השם, וכבודו של הקדוש ברוך הוא, וכבודו עלייך יראה. כבוד השם נגלה עליך, זהו, כבודו עליך יראה, עלייך יראה. כבוד השם נראה עלינו. אחי ורעי בני הישיבה, יהי רצון שכולנו נהיה מלאים חסד. לא שומע את האמן. נהיה מלאים חסד. גבורה. תפארת. נצח. הוד. יסוד. מלכות. והלך, שהקדוש ברוך הוא ילך, השם הולך לפניהם יומם, בעמוד ענן על חותם הדרך, כתוב שלעתיד לבוא, כשעם ישראל נגאל, לא בחיפזון תלכו, ובנוסעו תלכון, כי הולך לפניכם, השם ומאספכם, אלוהי ישראל. אנחנו ברוך השם, המקום הזה, יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אתכם להיות גדולי תורה, ובתוך התורה שלכם להיות אלה שמביאים ברכה לעם ישראל וזכות רבי שמעון בר יוחאי ורבי עזר בנו, תגן עליכם מעתה ועד עולם, אמן ואמן.